כושר, שמרת לוביש. שלום לך שמרת. שלום. מה זה בעצם אימון משולב? אימון משולב זה אימון שמשלב גם פעילות אירובית, שזה המטרה שלה זה להעלות דופק, וגם פעילות אנאירובית, שהמטרה שלה זה לפתח כוח. ביחד באימון כזה אני משלבת גם וגם, וככה אני מיילת בזמן, ממקסמת את הזמן, לאנשים שבדרך כלל מפצלים את זה, ואז זה גוזל מהם זמן והם צריכים לעבוד כמה שיותר. כלומר, במקום בבוקר לעשות ריצה ואחר הצהריים להרים משקולות, עושים את הכל בצורה משולבת. בדיוק. עכשיו, יש לו יתרון, בנוסף ליתרון של חיסכון בזמן, בואי נגיד, יש לו יתרון פיזיולוגי? יש יתרון פיזיולוגי כי אתה שומר כל הזמן על דופק גבוה. כשאתה שומר על דופק גבוה, אז קצב החילוף חומרים הוא מהיר יותר. וככה אתה גם מקבל עבודה של חיזוק כוח וגם שריפת קלוריות מוגברת. כמה זמן נמשך אימון כזה? הוא נמשך כשעה, אבל אני בדרך כלל, אני עושה אימוני כושר פרטיים, ואני בדרך כלל מתאימה את זה, אני לא עובדת כמכונה, אני רואה את הבן אדם שבא מולי, זה יכול להיות מגיל 18 עד גיל 80, ואז אני מתאימה את העבודה בהתאם לרמת המתאמן. אז בן אדם בן 18, אני לא אאמן אותו כמו בן אדם בן 80. בן אדם בן 18 אני אאמן אותו שעה אינטנסיבית, בן אדם בן 80 אני אאמן אותו פחות. אז בואו תראה לנו דוגמה בן אדם בן 18. אוקיי. בואי, איזה תוכנית, איך תבני לו תוכנית? התוכנית תהיה כזו שנתחיל ב10 דקות של חימום, להזרים את הדם. שמה הוא חימום? חימום מפרקים. מפרקים, לעבור ממפרק למפרק. נכון, שמטרה יותר תנועה, פחות מתיחה סטטית, יותר הזרמה של דם, יותר תנועתיות, באמת כמו שאמרת, סיבוב מפרקים, ראש, צוואר, כתפיים, עוברת כמכלול על כל הגוף. כל מפרק ומפרק ומפרק בגוף. בדיוק. והגוף המרכזי של האימון יהיה בנוי מתחנות, תחנה אחת כוח, תחנה אחת אירובי, תחנה אחת כוח, תחנה אחת אירובי, ככה יהיה... במקום אחד יהיה משקלות שהוא צריך להרים, ואז הוא צריך לרוץ שני סיבובים. או למר, אם אני עושה את זה בבית, אז שרפרף, אז עלייה וירידה, או קפיצה של חבל, במקום לרוץ. יותר ככה מצומצם מבחינת מקום. ואז יש לנו בדרך כלל בין 6 ל-10 תחנות, שזה לסירוגין, עבודה של כוח, עבודה של אירובי. כשאת הכוח אני אעשה פעם אחת פלא גוף עליון, ואז אירובי, ואז יעבור לפלא גוף תחתון ואירובי. ייתן מנוחה גם מבחינת החלוקה של הגוף. גם לך שרירים. כן, של קבוצת השרירים, בדיוק. ואני אתן עבודה על כל קבוצות השרירים, זאת אומרת רגליים, ידיים, בטן. אלא אם כן זה מובנה שוב ספציפית לבן אדם שהמטרה שלו היא היפרטרופיה, למשל, לנפח שרירים. ואז אני אתן דגש שכל הקבוצות שרירים שאני אעבוד איתם כוח, זה יהיה רק, נאמר למשל ידיים, פלא גוף עליון. אז יהיה תחנה של פלא גוף עליון, חזה, ואחרי זה עלייה וירידה משרפרף, ואחרי זה יד קדמית, ואחרי זה קפיצה על חבל, שזה יהיה דגש יותר על פלא גוף עליון. וזהו, וזה בין 6 ל-10 תחנות, שזה יהיה לסירוגין. אין מנוחה בין תחנה לתחנה, המנוחה זה פשוט לעבור מתחנה לתחנה. כל זמן של תחנה זה בין 30 ל-40 שניות. ששוב, זה בהתאם לרמת המתאמן. 30 ל-40 שניות יש לך 60 תחנות. אם את לא עושה הפסקה ביניהם והאימון הוא שעה. לא, אני לוקחת אני עושה תחנה אחת של כוח, נאמר יד קדמית, מפעילה את הסטופר 30 שניות. עוברת על התחנה של אירובי 30 שניות, בונה 6 תחנות כאלה, נאמר בין 6 ל-10 תחנות, מסיימים סבב אחד, זה נקרא מחזור. אוקיי? ואז אני יכולה לחזור לזה כמה וכמה פעמים. זאת אומרת, אם בשעה אני אספיק 2, אז 2 חזרות של המחזור. אוקיי, מה אנחנו רואים פה פה אנחנו רואים דוגמה של זה פעילות כוח, מה שאנחנו רואים בתמונה, זה עבודה על יד אחורית וישבן, והמעבר פה זה לפעילות אירובית, זה סלייד, מה שאנחנו רואים הצהוב, וקצת כתוב את התמונה, אבל זה בעיקר מה זה המעבר מהעבודה של כוח לעבודה של אירובי, שמעלה את הדופק. אוקיי, כן. שזה מותאם כל מקום, זאת אומרת, אני יכולה לעשות את זה בבית, בחוץ, בגינה, בסטודיו, בחדר כושר.
אז ממש יש את היתרון של... איזה תוכנית תבני לאדם בן 80 או בן 70? כלומר, אין גיל, כל גיל אפשר לעשות את זה. כל גיל אפשר לעבוד. יהיה דגש יותר על פחות כוח, יותר על שיווי משקל, על קואורדינציה, על אימון פונקציונלי, ממש כמו קימה וישיבה מכיסא. תרגילים יותר עם משקל הגוף, פחות עם משקולות ועומס על המפרקים ועל השרירים, כי אני פחות רוצה בגיל הזה להעמיס על המפרקים והשרירים. והעבודה האירובית היא תהיה פחות זמן, שוב, בהתאם ליכולת של הבן אדם. אם הבן אדם יכול לעשות יותר, אז 40 שניות, אבל אם אני רואה שהבן אדם מתעייף וזה, אז אני מורידה את זמן את עושה לאנשים מבוגרים וצעירים עם מד דופק? לא. אני מאמינה במד הדיבור. כל עוד הבן אדם יכול לדבר איתי, אז זה לא 100% שלו. ברגע שהבן אדם מתנשף, ואתה רואה גם על הפנים שלו שהוא מתאמץ, אני חושבת שפה זה המדד שלי, ולא באמת לעבוד עם מד דופק. גם אני פחות עובדת עם... המטרה היא פחות לאמן ספורטאים להישג ספורטיבי. אני עובדת עם אנשים רגילים שהמטרה שלהם באמת במהלך השבוע לסמן וי על האימון כושר ולאמן את עצמם. לגבי בחורים צעירים זה בסדר, לגבי אנשים בני 80 הייתי בכל זאת חושש קצת לעשות משהו בלי מד דופק, אבל את יודעת מה שאת כנראה עושה. אדם יכול לבנות בעצמו לעצמו את האימון הזה? הוא יכול, אבל אני חושבת כדי למנוע פציעות ובאמת לקבל יד מכוונת, מומלץ, לפחות במפגש הראשון, להיפגש עם מאמן כושר שיבנה לך תוכנית, והייתי משנה את התוכנית כל חודש, חודש וחצי, 3 חודשים. כמה פעמים בשבוע יש לבצע את התוכנית הזאת? כלומר, אדם עושה בבית, אדם קיבל תוכנית, רוצה לעשות את הבית, כמה פעמים בשבוע אתה מנסה לעשות את זה? אז שוב, זה משתנה. אם הרמת מתאמן שלי היא גבוהה, אז הייתי ממליצה לו לעשות את זה 3 עד 5 פעמים בשבוע. אם אני שוב מאמנת פונה לגיל השלישי, אז 2 פעמים בשבוע זה מינימום כדי באמת לשמור על רמת כושר תקינה. ואין פה צורך כל כך במנוחה, כי אנחנו לא עובדים עם משקלים גדולים. משקלים גדולים, המטרה שלך באמת ניפוח גוף, פה פחות המטרה היא יותר לנוע, יותר תזוזה. אז אפשר לעשות בין 2 ל-5 פעמים בשבוע. איך מתמידים? מגוונים. אני חושבת שהמילת מפתח זה גיוון, ובגלל זה אני חושבת שכן חשוב לקחת מאמן כושר, כי כשאתה עובד כל הזמן מונוטוני, אתה משתעמם, ואתה משתעמם, אתה אחרי זה לא מתמיד. כשיושב איתך מאמן כושר, והוא סופר לך את הזמן, וברקע מתנגנת מוזיקה, ויש ממש קצב לשיעור ולאימון, אז זה שומר לך על אדרנלין, זה שומר על זה שאתה באמת מסיים את האימון ורוצה אחרי זה עוד אחד, ואז אתה מגוון עם התרגילים, ויש לך את המוטיבציה להתמיד. לאחר אימון כזה, את עושה שחרורים? בוודאי, כן? בוודאי. הגוף המרכזי של השיעור ינוע בין 20 דקות לחצי שעה, אז יש לנו את 10 דקות חימום בהתחלה, 20 דקות חצי שעה של עבודה, ובסוף אני מוסיפה מתיחות, לא פחות חשוב גמישות. טווחי התנועה עם הגיל מתקצרים, מאוד מאוד חשוב לשמור על טווחי תנועה. בסוף זה תהיה מתיחה סטטית, בכל מתיחה אנחנו נשאר במתיחה. מה זאת מתיחה סטטית? זאת אומרת, עבדתי יד אחורית, לוקחת את המרפק, פותחת את היד האחורית. תראי בר, אני מצטער, זה לא את, זה אני. את פשוט לא בליגה שלי. אני לא מאמינה, בא לי פשוט... תכירו את ביסלי אקסטרים החדש, עם שקית עיבול, ואני אומר, אם כבר לטבל, אז שיהיה באקסטרים. הקיץ הזה, הם יוצאים מהמסע. שריר של היד האחורית ומחזיקה בין 20 שניות לדקה, כדי שבאמת האורך של השריר יחזור לאורך המקורי שלו, וכדי למנוע גם כאבי שרירים מאוחרים. אם אני אמנע את הכאבי שרירים המאוחרים, אני באמת אוכל להתאמן כל יום. אם יהיה לי יום אחרי זה כאבי שרירים מאוחרים, יהיה לי את הקושי באמת להתמיד באימון. אוקיי, ויש שאלות שהצופים שלנו הפנו אלייך, ושאלה אחת, האם ניתן לבצע אימון משולב יום אחרי יום?
שוב, הכל בהתאם לרמת המתאמן. אם זה רמת מתאמן גבוהה, אין בעיה, לא צריכים מנוחה, אין לנו יותר מדי קריאות של סיבי שריר, המתאמן אוכל נכון, המתאמן עושה מתיחות בסוף, ניתן לעשות את זה כל יום. לגיל שלישי פחות הייתי ממליצה. ושאלה נוספת, האם במהלך אימון משולב ניתן לנוח מעט או שזה מחבל ברצף האימון? לא הייתי משתמשת במילה מחבל, אבל אם המטרה שלנו היא באמת לשמור על דופק גבוה, אז לא הייתי עושה מנוחות בין תחנה לתחנה, אבל בין מחזור, סיימנו מחזור אחד, נאמר 10 תחנות, כן נחים בין 2 ל-3 דקות, ואז חוזרים חזרה לרצף. תודה רבה לשמרת זוביש, ועכשיו לשאלות.